שלום לכולם, אני אורן טוקר, אני עוזר לאנשים ולעסקים לצמוח, והפעם אני רציתי לדבר על תעודה. והתעודה היא תעודה של לשכת המאמנים. מופיעה גם עם תמונה. קצת להבין מה המשמעות של התעודה הזאת. היום מקובל בארץ, יש שני ארגונים שמאגדים מאמנים, יש את איגוד המאמנים ואת לשכת המאמנים. לשכת המאמנים לקחה צעד אחד קדימה וקבעה איזשהו סטנדרט בסיסי של להיות מאמן. חשוב להבין שבשלב הזה כיום לשכת המאמנים אין לה באמת סמכות, אין לה באמת שום חקיקה ממשלתית. יחד עם זאת לנו המאמנים מאוד חשוב בעיניי לבנות איזשהו סטנדרט לאימון. מי עבר הסמכה או מישהו לא עבר איזשהו הסמכה והוא קורא לעצמו מאמן. היום זה אפשרי, בתור לקוחות צריך לשים לב. אז אחד הדרכים כדי לדעת מי הוא מאמן שעבר איזושהי הכשרה, התעודה מופיעה עם תמונה. ואני חושב ששווה לנו המאמנים וגם ללקוחות לעודד את החשיבה בצורה הזאת כדי למסד תחום שכל כך עוזר היום לאנשים ולעסקים. אז פגשת מאמן, קואוצ'ר, שאל על התעודה, זה הכל. יש לו תעודה או אין לו תעודה? האם הוא עבר איזושהי הכשרה מינימלית, כן או לא? כדי להבין האם הבן אדם הזה הוא אכן קואוצ'ר או לא. זה הטיפ שלי אליכם, שימו לב לתעודה. כאן אורן טוקר, אני עוזר לאנשים ולעסקים לצמוח. ניפגש בסרטון הבא.